אז בואו נעשה הול מג'מבו. הדבר הראשון שקניתי זה את הגרטל הזה ואת הפרחים האלה מהפלסטיק. אני שם אותם פה בפינת איפור, בואו נראה לכם איך זה נראה. וככה זה נראה. איזה יפה, מוסיף לפינת איפור קצת צבע. זה חצובה לטלפון בשביל כל מיני ולוגים וכאלה. המוצר הבא זה מנורות להדביק במקלחת. יש לי שם תאורה מזעזעת, אז לפחות שלי תאורה יפתה. וואי, קניתי שם שטויות ברמות. קניתי את זה כובעים למקלחת. קניתי נר כזה בריח וניל, אימא'לה, ריח נהדר. שים את זה כזה בשולחן של הקיסר בשולחן. קניתי חטיפים לחתולים שלי. קניתי עוד נר בריח וניל גם. אהבתי על הווניל. טוב, היה עוד הבקבוק הזה, או בקבוק שכולו נצנצים, העדפתי את זה. נאבדו לי הכפפות למכון, אז קניתי כפפות בינתיים עד שהכפפות החדשות שהזמנתי יגיעו, אז כפפות. קניתי 100 רצועות שעבה, אומרים שיש בתוך זה שעבה מוכנה, אז זרמתי, אמרתי יאללה מה אכפת לי. קניתי עוד אוכל לחתולים. איך אפשר בלי לקנות כוסות? איך אפשר? אני לא רואה את עצמי הולכת לשום מקום בלי לקנות כוסות. לא, אתם לא מוכנים לזה, תקשיבו. נו, יש יפה כזה. אין, אני לא מסוגלת. עכשיו, לא הסתפקתי באחד קטן. קניתי גם אחד גדול. נו מה? עכשיו, אחרי שקניתי את זה, אמרתי, למה לא קניתי 4 מכל אחד? איפה השכל? וקניתי עוד כוס. כמובן! איך אפשר בלי לקנות כוס לקריסמס? אי אפשר. יש לי כוסות להלווין, יש לי כוסות להכל, לקריסמס אין לי. אתם מוכנים לזה? היא יפה. נו. תקשיבו, אין. מה זה הדבר הזה? אין. ורק הגעתי לג'מבו, כאילו כבר העמסתי את כל זה, וקניתי חול החתולים. שכאילו, לא היה לי שם מושג שיש שם חול החתולים, עד שבתל אחותי אמרה לי שיש שם חול החתולים, ואז רצתי לקחת, כי ליטרלי זו הייתה הסיבה שהלכתי לקנות שם. כאילו, ואז יצאתי בנזק הזה. אז כן. זה היה ההול שלי.